הסכר נפרץ, היבואניות הגדולות אינן מהססות להודיע על העלאות מחירים מהחודש הבא, במזון, במוצרי הטואלטיקה וההיגיינה האישית. והציבור הישראלי מבין שהמחיר לא ירד כל עוד אין תחרות. אני אמא יחידנית לתאומות, וגם ככה כל המוצרים הבסיסיים לתינוקות הם יקרים בצורה בלתי רגילה, אם זה חיתולים, אם זה מגבונים, אם זה הסימילה, כמטרנה, וכמובן שילדות חייבות לאכול, וכמובן שחיתולים הולכים פה בקצב מטורף של כל שעתיים שלוש חיתול, ואין לי מושג מאיפה להשלים את הסכומים להוצאות האלה, ההוצאות רק גדלות וגדלות כל חודש. נתונים שאנחנו מפרסמים היום מציגים כיצד חברת חוגלה קימברלי, החברה שהודיעה רק השבוע על התייקרות במוצריה, שולטת בלא פחות מ-65% מנתח שוק הטיטולים בארץ. מיד אחרי הדיפלומט עם יותר מ-20%, והחברה השלישית בגודלה בישראל, נאופארם, שולטת ביותר מ-9%. וגם בתחום ההיגיינה האישית יש רק 3 חברות ששולטות בשוק. אנחנו מדברים כמובן על חברת דיפלומט עם יותר מ-55% בנתח השוק. מיד אחריה, חברת חוגלה קימברלי עם 23%. והחברה השלישית, שסטוביץ', שרק אתמול הודיעה על התייקרות במוצריה עם 10%. אז אנחנו מתחילים פה עם פמפרס ששייכים ליבואן הבלעדי דיפלומט. ישנו את הבייביסיטר, שזה הלו-קוסט, שייך לניופארם, ואז ישנו פה את טיטולים והגיז, שניהם שייכים לקימברלי קלארק, היצרנית הענק. אז בעצם אין פה תחרות, יש פה אשליה של תחרות, אבל בפועל יש פה מעט מאוד שחקנים. בין קימברלי קלארק לדיפלומט, הם שולטים ביחד בכמעט 85% מהשוק. ולכן כשהם מחליטים לעלות מחירים, אף אחד לא יכול לעמוד מולם. אז אין באמת תחרות. והמחירים נראים בהתאם. דיפלומט, קימברלי קלארק ושסטוביץ' שהעלו מחירים. רפורמת היבוא שנכנסה לתוקף ביוני האחרון הייתה אמורה לפתוח את השוק לתחרות ולהקל את היבוא של מוצרים נוספים בהתאם לתקן הבינלאומי. משרד הבריאות התעקש להותיר מחוץ לרפורמה את הטיטולים ומוצרי ההיגיינה. אמנם ישנו לילודה מאוד מאוד גבוהה, אבל אנחנו מדינה קטנה, ולצפות שאיזושהי חברה בינלאומית ענקית תתאים את הסטנדרטים אך ורק לישראל, זה לא ריאלי. ומעבר לזה אין שום סיבה. התקן הישראלי הייחודי לא מקנה לנו בטיחות יתר עבור הילדים שלנו. זה פשוט מהווה חסם יבוא, זה מקשה על חברות חדשות שמנסים להיכנס ולהתחרות, וזה כמובן מעלה לנו את המחירים. קימברלי מהווה כ-65% נתח שוק. זה אומר ש7 חיתולים, מבין כל 10 חיתולים היא של קימברלי. זאת אומרת שבמידה וגם אם אני מחליט לא למכור את החיתולים האלה, אני מאבד את את ה-70% שבאים לקנות את המוצר הזה. בשנים האחרונות, כל קטגוריית המותג הפרטי, אצל כל הרשתות רק הולכת ומתחזקת. בעקבות גל עליות המחירים הקודם, הציבור הישראלי קרא לחרם על חברות רבות שהעלו מחירים בתחום המזון. אבל כאשר בתחום הטואלטיקה אין היצע מוצרים על המדף, ורק 3 חברות שולטות בשוק, לא ברור אם אפשר בכלל לחפש חלופות אחרות.